אומר רבי עקיבא איגר, הוא שואל רבי עקיבא איגר קושייה, חז"ל אומרים, עוד מעט נגיד את זה בהגודה, אני השם, אני ולא מלוך, אני ולא יסורוך וכולי. מאידך גיסא כתוב, ולא ייתן המשחיס, לא בו אל בתיכם לינגוי. חז"ל אומרים שקים בשנית הרשוס והאשחיס, אין לו מבחין בין טוב ורע. אז הקדוש ברוך הוא מבטיח שלא יהיה פחד מהמשחיס. שואל רבי עקיבא איגר, זה שזה היה על ידי שליח, לא כברך הקדוש ברוך הוא בעצמו. אומר רבי עקיבא איגר, שיש הבדל בין בכור להר ובכור לאם. בכור להר צריך שרק הקדוש ברוך הוא יודע. כפי שידוע שהמצרים היו שפיעים בטייבס, אז לא יודעים מי האבא. אישה אחת היה יכול להיות לכמה בכורים לאבא. בכור מהם יודעים, רואים מישהו נולד. אז אני שהבחנתי בין טיפו של בכור לטיפו של בכור, זה הולך על בכור מאב. וזה הקדוש ברוך הוא בעצמו עשה. וזה רק הקדוש ברוך הוא יכול לדעת את זה. בכור מהם זה היה על ידי שליח. השליח יכולים לדעת מזה. אבל כי אם יש שליטה לרשוס, אז יש הבטוחה ולא ייתן המשחיס. וזה מה שחז"ל אומרים, שמי שמרבה מאויסר בנוכרי, תוילה מאויסר בנוכרי, אף אחד לא יודע את זה. רק הקדוש ברוך הוא בעצמו. חשבתי לפי זה ליישב חידוש של המשנה למלך, כשמלך אומר בריביס מאוחרס, שיש הבדל בין המלווה ללויבה. כשנותנים ריביס מאוחרס סתם, אז כלפי המלווה, מסתובבים לא נתן בשביל ריביס. נכת עשר לקלוט שהוא ללויבה נתן באיסור ריביס. יכול המלווה לקחת ריביס מאוחרס שנותנים בסתם. אבל הלויבה שהוא יודע את האמת, שהוא כן נתן עבור הלויבה, אומר המשנה למלך, הוא עובר באיסור ריביס. כי הוא יודע שהוא כן נתן באיסור ריביס. ברור שבלעי בין הדבורים, למה מתחשבים עם המחשב הסדר? אבל כמו שפה, הטיפו בבחור לבחור, שאף אחד לא יודע את זה, רק הקדוש ברוך הוא. אז במקביל לזה, בריביס, אף אחד לא יודע מה המחשבת הלב שלו. אבל לא הוא יודע את האמת, שהוא מתכוון לאיסור ריביס, אומר המשנה למלך, יש בזה איסור של ריביס, אומר המשנה. כפי שהוזכר מקודם, איזה זיקו הרבים שיש במערכת הזאת, שברואה שעומד הרב פינטזורים, שלהר בויס, את המושגים של ריביס, בדרייסה, בדרבונון, להכניס את זה בכלל ישראל. ויש בזיקו הרבים עד למאוי. ואולי, יש סיפור ששמעתי מיהודי, שהוא כבר בגן עדן, שבתקופת השואה הגיע מכתב מהבן של הספסמס, ספוס אלינו, קראו לו רב מנדלה, היה רב בפובניץ, נראה גם קידוש השם. אז הוא כותב במכתב כך, שהוא ראה את הספסמס בחלום, הוא אמר לספסמס, איך שותקים בשמיים, כאלה גזרות קשות בתקופת השואה, איך לא מרשים בשמיים, כל הצדיקים, כל העומס הקדושים, כולם, איך אפשר להקשות כאלה גזרות קשות? אז הוא כתב במכתב, ואני שמעתי את זה מיהודי שראה את המכתב. אז הסמס כתב כך, סיגור אשר הגזר. זו גזרה מאוד מאוד קשה, הגזרה של השול. דבר אחד יכול להמתיק את הגזרה. לימוד תורה ברבי. זה שלח מכתבים לכל המחנות שעשו שיעורים ממה שיש. ברוך השם הרבים שלי תזכה, לימוד תורה ברבי, להרבות, להפיץ את האיסורים של ריביס, להחדיר בכלל ישראל את המושגים ואת הזהירות בזה ואת הדרכים. לא כולם יודעים מתי צריך להיזהר. על זה ברוך השם הוקם הקהל הקדוש הזה, כמו שאמרתי בקודם, לא יורס להם השם דבר השם, שיזכו ללמד את הרבי. זיקו הרבים, אין לך זיקו הרבים גודל מזה, ובבחינת לימוד תורה ברבי, ובזכות זה נזכה בפורים, וביאס משיח צדקנו, מהר בימינו אמן. יישר כוח. מוי רבי רבו ישראל, אנחנו מגיעים לחלק העיקרי של הערב, ובסייעתא דשמיא אני מתחיל להקריא שמות
של הרבונים הגאונים שעולים פה לקצר רואה מהרבים והרב הגויין רב נפתולי, הרב ישוע אדר, תזמורת, בואו נעשה את זה מתוך שמחה. הרב ישוע אדלר שליטה, הרב דוד בולג שליטה, הרב יואל אלימלך בולג, הרב יוסף בולג, הרב ישוע אליעזר בראון, הרב מרדכי גרנדשי, הרב יוסף שלוימי דובר, הרב בנימין בייניש הורוביץ, הרב אברהם חיים הרצוג, הרב יוסף דובר ויינשטוק, הרב אברהם ורפתי, הרב יוסף צבי לוי, הרב יחזקאל ליברמן, הרב ישראל ינקב ליפשיץ, הרב אושר לדרייך, הרב ישראל לדרייך, הרב שלוימה מולר, הרב אליהו יחזקאל הלוי פרומוביץ', הרב אברהם אשי פריש, הרב בצלאל רוע, רבי, הרב יעקב דוד רוזנברג, הרב נחמיה רוזנברג, הרב ישראל צודוק שפילמן, הרב אברהם בורנשטיין, הרב שבתא יואל ביטרמן, הרב יחזקאל קליימן, הרב אמנון בן שמחון. רק לא להתעכב רבו ישראל, אחד אחד, לעלות לא להתעכב. מיד אחרי זה ברכס המוז, הרב אריאל אבזדלוב, הרב אריאל אבזדלוב, הרב מוישה איינפלד, הרב חיים הורוביץ, הרב שמעון הרשקוביץ, הרב אליעזר צבי חנון, הרב חיים דוב לינדר, הרב סליחבוני מורדה, הרב יהודה מילר, הרב יונסון אמרני, הרב יהודה פינקוס, הרב דוד קני, הרב שמעון קני, הרב יצחק מאיר שוורץ, הרב זאב אסרף, הרב צבי בוים, הרב יצחק מאיר מורשטיין, הרב אליאור בן חיים, הרב שמעון אהרון גולדלין, הרב יהודה גיבל. אשריכם תלמידי חכמים, כמה נחסות בשמיים יש עכשיו, מרבין כל יום לכלל ישראל, הרב יהודה גיבל, הרב חיים הוכמן, הרב סחרבים הורוביץ, הרב יצחק אדלר, הרב יהודה צבי הרצל, הרב יחזקאל אברהם ויזל, הרב אלעזר חרשיש, הרב רפואל חלבה, הרב שלמה חרב, הרב ינקל ישראל חשי, הרב יהושע יעקובוב, הרב שמואל יצחקי, הרב יהודה כהן, הרב אושר כץ, הרב ישעיהו לוי, הרב רפואל אליהו, הרב יוסף מיכאל, הרב מיכאל נוימן, הרב מיכאל מנחם, הרב יעקב נוימן, הרב יהודה ניר, הרב ישראל מאיר נימני, הרב שמחה סטורסקי, הרב גבריאל עטיה, הרב גדי עמר, הרב יעקב פדר, הרב אסף פרחי, הרב גלעד פרחי, הרב מוישה פרידמן, הרב יחיאל פרל, הרב ישראל קנוק, הרב פנחס מנחם קרנביסר, הרב אברהם רוב, הרב יעקב עידן רגוע, הרב יהודה רוזנטל, הרב דור שכטר, הרב מנחם דוד אבלסון, הרב אביחי איפרגן, הרב אברהם אלימלך, הרב אורי אלפא, הרב יהודה אלפר, הרב יונסון בוקר, הרב יעקב אלסי, הרב יוחאי בן חמו, הרב דובי ברגר, הרב אהרון ברמינסקי, הרב ברוך ברקמן, הרב מוישה גדלוביץ', הרב שלמה ברוך קרצ'קו, הרב יוסף יהודה הלוי, הרב חיים אלתר הלפרי, הרב יצחק
ויצמן, הרב ישראל מאיר וייסברג, הרב יצחק וסרמן, הרב אלחון קרשינסקי, הרב יהודה ז'ק, הרב נוסף יצחק טאו, הרב רפואל ברוך טולדנו, הרב אהרון יוסופוב, הרב מורחה הלל יצחק, הרב משה כהן, הרב אברשי הלל, הרב יהודה אריה לוי, הרב יהודה לורנץ, הרב שאול מילר, הרב יהודה אריה לוי מלך, הרב אברום מנצר, הרב יואל רצבך, הרב מוישה נקי, הרב שלמה סלומון, הרב מתתיהו עובדיה, הרב שלמה זגי, הרב נתנאל אמן, הרב יונתן פדלון, הרב יוסף אבו פסר, הרב שמעון פציפיצי, הרב נורית פרימה, הרב ישראל פרדקר, הרב ישראל צילר, הרב יולאי צלר, הרב מורחה צלר, הרב ישי רביבו, הרב אליהו רובינשטיין, הרב סמבוני רובינשטיין, הרב יואל בייניש רוזנבוים, הרב צבי רזני, הרב אברשי רחמים, הרב יצחק שבתאי, הרב מורחה שורקי, הרב מורחה שטרנפלד, הרב יצחק שכטר, הרב מיכאל שמואל, הרב מיכאל שמש, הרב בנימין שניצר, קבוצת ירושלים, הרב דוד אוסטרו, הרב יונסון אזולאי, הרב פנחס מנחם אינדי, הרב אברום בן חדר, הרב מרדכי בינשטור, הרב אדר יהודה גבאי, הרב אליהו גולדשמיט, הרב דב קליק, הרב יוחאי הכט, הרב מוישה הנרי, הרב יוסף חיים הרטמן, הרב חיים בית, הרב זר וילר, הרב שחזרנו וילר, הרב גבריאל זריף, הרב אברהם חבצלת, הרב נתנאל חדד, הרב אלימלך טלב, הרב יצחק קסלר, הרב צבי יאניש, הרב יולי יומן, הרב מיכאל יפרח, הרב עזרא ישראלי, הרב משה ישראלי, הרב אלחון כהן, הרב נפתלי שמעון לבר, הרב נתנאל לוי, הרב רפאל אברוסו, הרב מאיר מזרחי, הרב הלל מנזור, הרב יצחק מרז, הרב משה נאמן, הרב ישראל סטורץ, הרב אהרון סטר, הרב יהודה סיטרו, הרב אביחי סעדון, הרב אליהו סעדון, הרב ישראל מאיר ספרה, הרב שאול פולק, הרב ישראל פיניאס, הרב אושר פישר, ישוב Victorias, Hashem Terimo, Shivas Moresh, Ibis Hashem Mono, הרב שולם פולק, הרב ישראל פיניאס, הרב אושר פישר, הרב שמעון פרנקל, הרב מורחה קנקשטיין, הרב אברום יצחק קליין, הרב אלישיב קני, הרב מנחם רבינוביץ', הרב שאול רייך, הרב שלמה שמה, הרב ינון שוורץ, הרב אסף שחר, מצווה, הרב ישוע דוב שייקר, הרב שמואל שטיינר, ירס השם, הרב אל הרב, ירושלים, הרב אלזס, הרב אלחמו, הרב רומן, הרב אבושטם, הרב חדקר, הרב אלץ, הרב יצחק, הרב חדידיה, הרב כהן, הרב כהן לוי, הרב לבינסקי, הרב לוי, הרב ליימן, הרב מור, הרב
הרב סינגר, הרב פולק, הרב פיק, הרב פיצ'וטו, הרב פישר, הרב פרידלנדר, הרב צער, הרב קליין, הרב רבינוביץ', הרב רוזנטל, הרב שטרן, הרב סופר מוישה אמיתי, הרב אוריאל אש, הרב אברום בן שלום, הרב זאב בניזל, הרב דוד גברה, הרב תומר בוטרה, הרב ישראל גודלר, הרב נתנאל גונן, הרב מוישה גרטנר, הרב דוד טראובר, הרב שלמה לוי, הרב יולי נובק, הרב חיימושה סלומיאנסקי, הרב יולה יואנווי, הרב יליון יהודה מולצר, הרב ארוך פילטונסקי, הרב יהודה פילץ, הרב מורשאי פריד, הרב קוריה פרידמן, הרב שלמה פרידמן, הרב סמולבורג פרלפר, הרב דומי בגלן, הרב שור חבר, הרב יוסף דון קרקיצקי, הרב שמואל רקו, הרב דודי רבינוביץ', הרב יקר יוסף רוזמן, הרב חיים יוסף שטרן, הרב שמי שטרן, הרב משה חיים שפיצר, הרב בצלאל אוסר, הרב אליעזר אייזנטל, הרב יוסף מאיר ארקיכה, הרב אבושי ברויר, הרב אבי ברמן, הרב שלמה יונתן גבאי, הרב ציון דודמן, הרב אלחומר נובי, הרב חיימון מנדלבאוס, הרב אליעזר בסקר, הרב ידלי וייסטר, הרב אליהו מילוס, הרב חגי ביניקו, הרב ישוע בית, הרב יעקב זהרי, הרב דרך סלמיה חיימון, הרב אביגיהו יעקב, הרב צבי יגר, הרב צבי כהן, הרב יעקב כהן, הרב רפון ברוך לב, הרב יצחק דוני פריה, הרב יצחק נקי, הרב יוסף סלמן, הרב ארון אחיה, הרב יחיאל פרידמן, הרב יחיאל פרידמן, הרב דניאל פרידמן, הרב יוריזל פלאן, הרב מורדכי פרנץ, הרב שלמה צייקר, הרב יעקב קינסטריכר, הרב יואל קליינה, הרב יסודו פרקראי, הרב ישצבי הונפן, הרב עזר רוטנר, הרב שמשון רוטנר, הרב יקבל מנשוקלה, הרב שמואל שולביץ, הרב תל שומרי, הרב אריה איינגורן, הרב אליעזר חיים, אליאסיה, הרב יהודה ארקיכה, הרב מרדכי וייזניץ, הרב חיימון שבמצווה, הרב ישעיהו גלומבו, הרב מוישה גינזבורג, הרב שמואל דורמשקי, הרב נפתולי הבר, הרב נפתלי הבר, הרב אהרון אורצמן, הרב אהרון הולר, הרב איתמר הלוי, הרב יוסף וקשל, הרב מרדכי קריסטיהו, הרב יוסף חן, הרב מרדכי חרלה, הרב דורון כהן, הרב יפעל שמואל, הרב רותם ליבמן, הרב צבי יוסף נדר, הרב ישראל מוישטק, הרב דן צפר, הרב יצחק מי, הרב גלעד קהינה, הרב שרון רבינימו, הרב ישעיהו שפיגל, הרב ישראל שלפר. מזל טוב לכל חתני השיחה.
שהארץ וניפץ תורה בישראל. אשריכם שאתם מרביץ את קולו. אשריכם, אשרי חלקכם. איזה שמחה עכשיו השמיים. נו כבודתו יראו. יקולו עמים ורסנו ויצאנו לצי וישבו חבונים יקולו עמים ורסנו ויצאנו לצי ישבו חבונים יקולו עמים ורסנו ויצאנו לצי. זה הזמן להגיד תודה רבה למנהל של כל הדבר הזה, הרב מנדי רובין. יש פה ריקוד אחרון לכבוד של תודו. ריקוד אחרון, מי שאדם דברה להודות על החצבים, על הזכות. שוקי דרך, שקויר הרב יהודה נוימן. תודה רבה על הזכות. לכו בכוחכם זה והוישו את ישראל בסייעתא דשמיא. יישר כוח. יישר כוח לכל מי שהגיע להשתתף פה בשמחה הגדולה. יישר כוח לרב מנדי רובין, המנהל יד ימינו של הרבים שאחראי על הכל. יישר כוח לתזמורת, למקהלה, לכל מי שהיה פה חלק בעניין הזה, וגם לך, כן, בהחלט. יישר כוח לכולם. אשריכם ואשרי חלקכם. צאיסכם לשלום. על דאס עמוקו מכבדים את מורנו הכהן ופנחס בן שליטה בברכת המזון.